שלום, אני תמיר מ-ALM Toolbox. בווידאו הקצרצר הבא אני אדגים משהו שפיתחנו כהוכחת יכולת לשימוש עצמי שלנו עם GitLab וג'ירה וגם עבור אחד מלקוחותינו, ואנחנו בעצם יכולים לפתח את זה גם לכל חברה שמעוניינת. מדובר באינטגרציה בין GitLab לג'ירה שאיננה קיימת היום מן המוכן, למשל קידום אוטומטי של issues בג'ירה כאשר מציינים מילים מסוימות בגוף הקומיט ב-GitLab. זה יכולה להיות כל מילה שתגדירו וכל מהלך או flow שתגדירו. למעשה זה יכול להיות גם בקומיט, גם בקומנט וגם במרג' ריקווסט. זה משהו שאנחנו יודעים היום לעשות אם יש לכם שרת גיטלאב משלכם. אין כיום אפשרות לבצע משהו כזה כפיצ'ר מן המוכן בגיטלאב או בג'ירה או תוספים אחרים צד שלישי. אני הולך להדגים סרטון קצרצר, ומה שבעצם נראה בסרטון זה כך. יש לנו שרת גיטלאב self-hosted, כמו שאמרתי, בבעלותנו. יש לנו גם, בדוגמה נראה גם שרת ג'ירה סרבר פרטי בבעלותנו. נראה את ה-workflow לאותו פרויקט כפי שהוא משתקף מהצד של ג'ירה. אחרי זה אנחנו נבצע שינוי קטן בקובץ מסוים בגיטלאב, ובקומיט שלו אנחנו נרשום בהערה שאנחנו רוצים להעביר אותו, לעשות אסיין למשתמש מסוים, ואז נראה באמת מה קרה. אז בואו נעבור להדגמה. אז נלך קודם כל לג'ירה ונראה את האישו שאנחנו הולכים לשנות. נראה שהוא במצב submitted. בואו נראה גם את ה-workflow כדי לראות כיצד נראה ה-flow בפרויקט הזה. כרגע הוא ב-submitted כאמור, ומשם אנחנו נעביר אותו עוד מעט אוטומטית ל-assigned. עכשיו בואו נלך לצד של GitLab, נערוך את הקובץ. בקומית נכתוב את זה בפורמט assign ו-issue ID at strudel assignee. ונפעיל קומיט, הכפתור הירוק. לאחר מכן נחזור לג'ירה, נרפרש את המסך, נראה מה קרה, ואתם באמת רואים שהאישו המדובר כרגע במצב assigned. בואו נראה את זה גם ב-workflow. ולמעשה זה גם נרשם בהיסטוריה של האישו. אז יש לנו כאן אינטגרציה מותאמת לפי כל flow שניתן בעצם להעלות על הדעת. מה שראינו כאן זה בעצם רק דוגמה אחת להוכחת יכולת, מיני רבות. וזהו, לשאלות אפשר תמיד לפנות אלינו, gitlab@almtoolbox.com. להתראות.